שלום וברוכים הבאים לסרטון הכנה ל-RHCE. בסרטון זה אנחנו נעסוק בשאלה מספר 10, שאלה על NFS Server. NFS זוהי בעצם מערכת לשיתוף קבצים, קוראים לה Network File System, והיא מאפשרת לשתף קבצים בין שרתי Linux ו-Unix שונים. כיום גם מערכות Windows תומכות ב-NFS, ואפשר גם לשתף עם זה. קבצים עם מערכות ווינדוס. בשונה מהסמבה שלמדנו לפני כמה שיעורים, NFS זוהי מערכת ייעודית לשיתוף קבצים בעזרת לינוקס ויוניקס. ומה שאנחנו מתבקשים לעשות בשאלה הזאת, אנחנו מתבקשים בעצם להתקין NFS על השרת ולשתף את תיקיית פאבליק על מערכת אחד, ולאחר מכן להרכיב, לעשות מאונט. לתיקייה משותפת פאבליק על מערכת מספר 2 וכמובן כך שמערכת מספר 2 תצטרך לעבור ולשמור על ההגדרות האלה גם לאחר איתכול. אז אנחנו על סיסטם אחד וזה יהיה בעצם שרת ה-NFS שלנו. אז אנחנו נתחיל מזה שאנחנו נבדוק האם ה-NFS מותקן על המערכת. אנחנו נריץ את הפקודה dnf list. ואנחנו נעשה גרפ על nfs-utils, שזה בעצם הפקודות הרלוונטיות ל-nfs. ואנחנו רואים שה-nfs-utils מותקן על המערכת. אם הוא לא היה מותקן מסיבה מסוימת, היינו צריכים להריץ dnf-install nfs-utils. אחר מכן אנחנו ניצור תיקייה, את בעצם תיקיית הפאבליק שאותה אנחנו נשתף מש, בעזרת ה-NFS. כדי שנדע בוודאות שאנחנו נמצאים בתיקייה הנכונה, אנחנו ניצור קובץ בתיקיית הפאבליק ולקובץ בתיקיית הפאבליק אנחנו נקרא test.public. ככה שאם אנחנו נעשה ls במחשב מרוחק, אנחנו נראה שם את הקובץ ואנחנו נדע בוודאות שהתחברנו למקום הנכון. עכשיו אנחנו נערוך את קובץ ההגדרות של ה-nfs ונוסיף שם שורה, שהשורה הזאת תשתף את המערכת, והשורה שאנחנו מוסיפים נראית ככה public, הנתיב, לאחר מכן. לאיזה רשת אנחנו משתפים, כאן למשל אה, יכול להיות לכל הרשתות או אה, לרשת מסוימת, כרגע אנחנו משתפים לרשת 16850/24, לאחר מכן אנחנו נראה גם איך אנחנו יכולים לשנות את המספר הזה ובעצם לשתף את זה או לכל השרתים או לשתף את זה אה, לשרת מסוים וכאן אנחנו רושמים את ה... האפשרויות שאנחנו רוצים, RO, read-only ובעצם sync שהשיתוף יתבצע בצורה סינכרונית שכל פעולה שנעשית מול השרת בעצם תאושר. למערכת שעושה את הפעולה רק לאחר שהפעולה הזאת מתבצעת. וזה בניגוד לאסינק, שלמשל כשאנחנו רוצים לכתוב קובץ, אז אנחנו יכולים לשלוח את המידע ולקבל בעצם אישור שהמידע נכתב עוד למעשה לפני שהוא נכתב לדיסק במערכת המרוחקת. ועכשיו אני הולך להפעיל את שרת ה-NFS. אני עושה את זה בעזרת פקודה SystemCTL, enable nfs-server.service, ועכשיו אני הולך להפעיל את השרת-NFS, מקודם עשיתי enable, כלומר שיעלה בבוט של המערכת, ועכשיו אני עושה start שהשרת-NFS יעלה עכשיו. ועכשיו אני הולך לעשות סטטוס לראות שהוא על התקין ואני רואה שהשרת NFS על התקין. עכשיו אני רוצה להסתכל על התיקיות שהמערכת משתפת את זה אני עושה בעזרת הפקודה show mount מינוס e המינוס e אומר exports, ואם אני לא רושם אחרי זה שום דבר אז זה אומר של השרת שאני נמצא עליו כרגע ואני רואה את תיקיית ה... פאבליק משותפת לרשת 192, 168, 50, 0, 24, כלומר לכל רשת 192, 168, 50. מה שנשאר לנו לעשות עכשיו זה להגדיר את ה firewall wall. ואת זה אנחנו נעשה בעצם בעזרת הפקודה firewall CMD. אנחנו הולכים בעצם להריץ אופציה Add Services, והסרוויסים שאנחנו מפעילים זה ה-NFS עצמו, RPC-Bind ו-MountD. אלה הם סרוויסים שקשורים לעבודה עם NFS וצריכים להיות מאופשרים כדי שהעבודה עם ה-NFS תעבוד באופן תקין. מעולה, אפשרנו את הסרוויסים האלה בפרמננט, וכדי שהשינוי שעשינו יתחיל בעצם לפעול גם בראנטיים, אנחנו עושים firewall CMD מינוס מינוס רילואוד, כדי שהשירות של ה-firewall יטען מחדש את הכללים מהפרמננט אל הראנטיים, שזה מה שקורה כל פעם שהמערכת עולה. עכשיו שרת הסיסטם אחד. מוכן eh, לשתף את הקבצים, ליתר ביטחון נעשה לו ריסטארט. אגב, במבחן אני לא ממליץ לכם לעשות eh, ריסטארט אחרי כל פעולה, אלא רק כשאתם בעצם מסיימים איזשהו חלק מהתרגיל, ואתם רק רוצים לוודא שכל ההגדרות שלכם תפסו, אתם יכולים לוודא את זה באמצעות ריבוט. אם תתחילו לעשות הרבה פעמים ריבוט במהלך המבחן, זה יגזור לכם eh, זמן יקר. והנה אני מתחבר עוד פעם למערכת, לסיסטם 1, ונריץ את הפקודה show mount. ואני רואה שהשואו mount למעלה, אני רואה כאן שהנתיב public משותף לרשת כמו שהגדרתי, זה אומר בוודאות שה-NFS server למעלה ומוכן לקבל לקוחות חדשים. עכשיו אנחנו נעבור למערכת 2. ואת מערכת 2 אנחנו נגדיר בתור ה-client. אז אנחנו מתחילים באותה צורה, אנחנו בודקים האם ה-NFS UTILS מותקנים על המערכת. אנחנו עושים dnf list grep grap-nfs-utils. ואני רואה שהם אכן מותקנים על המערכת, אם הם לא היו מותקנים, אז היינו צריכים לעשות dnf-install nfs utils אגב, בואו נראה מה יש בתוך החבילה הזאתי Utils, כי זוהי חבילה שהיא די מעניינת. לשם כך אני מריץ את הפקודה rpm.